שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין חלות מתוקות. מצרכים לחלה אחת. אם אתם רוצים 2 חלות, תכפילו את המצרכים. חצי קילו קמח, כף שמרים, 4 כפות דבש או סוכר, כפית מלח, כפית אבקת אפייה, 4 כפות דבש, כוס ורבע מים, סומסום לפיזור וביצה לציפוי. אופן ההכנה: אני מוסיפה לקערת הקמח את כל המצרכים היבשים ומערבבת. מוסיפה את השמן ואת המים בהדרגה ולשה עד לבצק אחיד. אני משמנת מעט את הקערה ואת הבצק. מכסה במגבת ומניחה את הקערה במקום חמים לשעה וחצי. אני מורידה את הנפח ולשה מעט. מכסה שוב במגבת ומניחה במקום חמים לעוד חצי שעה. תראו איך הבצק תפח. אני מורידה שוב את הנפח. אני משמנת תבנית מעורכת. לוקחת חלק מהבצק, יוצרת כדור, מסדרת את הכדור בצורת מעוין מעט ומניחה בתבנית המשומנת. שוב פעם לוקחת חלק מהבצק, מגלגלת לכדור, ושמה בתבנית בצורה כזאת. מכסה במגבת ומניחה בצד לעוד חצי שעה. תראו איך תפח. אני מערבבת ביצה ומורחת. אפשר לפזר מעל סומסום, פרק, מה שבא לכם. אני מפזרת שנל. אני אסיים.
מכניסה לתנור שחומה מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, באופה כ-30 דקות, חצי שעה, 45 דקות. באופה כ-35, 45 דקות. נעשה ונצליח. הלחם שלי מוכן. מכסה במגבת ומצננת לחלוטין. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.